בשבילי קבוצת שיכון ובינוי היא יותר מחברה. היא אנשים, היא משפחה, היא בית, היא ערכים. בניין המטה של שיכון ובינוי מסמל בעצם את כל זה, ובעיקר את הערכים שמובילים את ההתנהלות העסקית שלנו בארץ ובעולם. המרחבים הפתוחים והשטחים המשותפים משקפים בעצם את החיבור והסינרגיה בין האנשים והחברות השונות בקבוצה. אני מאמין שהסינרגיה ועבודת הצוות חיוניים ביותר להצלחה העסקית שלנו. סביבת העבודה כאן משדרת פתיחות, שקיפות, אור ואופטימיות, וזה בדיוק מי שאנחנו.